תודה רבה, ערב טוב, ברוכים הבאים לזמן הנוכחי. אני שוב מתנצל על האיחור, אתם רואים כאן את הרכב ואני בתוכו, אבל בואו באמת נתחיל קצר ולעניין. אני רוצה לשתף פה את ה-share screen של הפרק, פרק ח'. עצרנו בעצם לפני הזמן האחרון בסיפור מה שקרה אחרי מלחמת גדעון. גדעון בסופו של דבר עושה מרדף אחרי מלכי מדיין, ובעצם הוא נתקל בהתנגדות של השבט שלו, אפשר לקרוא לזה שלו, או השבט המקביל לו, שבט אפרים. אנחנו יודעים שיש מתח לכל אורך ההיסטוריה בתוך שבטי יוסף. יש מתח אחד שהוא בין יוסף לבין עשרת השבטים לבין יהודה, אבל יש גם מתח בתוך יוסף עצמו בין מנשה לבין אפרים. המתח הזה מתבטא כאשר יעקב למשל מסכל את ידיו ומעדיף את הצעיר על פני הבכור, ובמידה מסוימת כאשר גדעון מייצג את מנשה והוא מצביתו והוא הצליח במלחמה, שבט אפרים שלא היה מעורב, אפשר לראות את זה כבעיה נקודתית שלהם, אפשר לראות את זה כבעיה גדולה יותר מזאת, בא ומצליח ובא ומתלונן, למה לא קראת לי? ויאמר אליו איש אפרים, אני אתחיל שוב מפרק ח', למרות שעשינו את זה, מה הדבר הזה עשית לנו לבלתי קרות לנו? כי הלכת להילחם במדיין ויריבון איתו בחוזקה. מי שחשב שגדעון בעצם הוא בסך הכל מצביא, כמו כל המצביאים של ספר שופטים, כמו דבורה, כמו ברק, כמו אהוד בן גרה, פתאום לא יודע אם יש לו עסק, כי פתאום גדעון, אותו יצור הססן, בן של אבא מאוד תקיף, שמפחד, ויש השם עמנו, כן נלך, לא נלך, פתאום יודע לבוא ולהתמודד גם עם משבר פוליטי. הוא מתקדם ממה שהכרנו אותו בפרק זין ובב, כאיזשהו מנהיג וכעושה קרב, לפתאום האיש יודע להיות מנהיג פוליטי. והוא אומר עליהם, מה עשיתי אתה ככם, הלא טוב עוללות אפרים מבציר אבי עזר. כלומר, הוא בעצם הודף את הביקורת שלהם, אומר להם, מה אתם רוצים, אתם באתם וסיימתם. למעשה הוא בעצם בשפה שלנו עובד עליהם, הרי בסופו של דבר הוא עשה את כל המלחמה, ולא הם, אבל הוא משתמש כאן בעצם בהם לשלב של המלחמה, ולכן יש אמת בדבריו. הרי גדעון ביצע את המלחמה רק עם 300 איש, וזה היה נס, ודיברנו על זה. מה שגדעון הצליח לעשות פה, זה ללכת לעבור לשלב השני של המלחמה. השלב הראשון של המלחמה הסתיים. והוא עשה ניצחון יפה מאוד, אבל הוא מבין שאם הוא לא יבוא וינצח את מדיין בהיקף גדול, הוא לא עשה כלום. מצביא טוב יודע לשלב בין צבא קטן וחכם לבין צבא גדול שצריך אותו. כן, צהל למשל בשנים האחרונות, בגלל צמצומים בכוח האדם, בעלויות שיש לצהל, הוא טוען תמיד שהוא צבא קטן וחכם. והוא עובר למחשוב, הוא פותר את כל הבעיות שלו, הוא לא צריך כוח אדם כמו פעם, הוא יכול לפתור את הבעיות האלה באמצעים של כספיים. אבל זה כמובן נכון חלקית מאוד, גם הצבא האמריקאי וגם הצבא הישראלי, עובדים הרבה אמנם על צבא קטן וחכם, אבל גם יש צורך בהיקף גדול של מילואים, שצריך. גדעון עבר את השלב הראשון של המלחמה עם צבא מאוד קטן, הוא יצא למלחמה עם 32,000 איש, צמצם את זה ל-10,000 איש, תמצם את זה עוד ל-300 איש, ואת זה הוא ניצח, כל הכבוד. אבל גדעון צריך לבוא ולעבור לשלב נוסף, בשלב שבו הוא יקיף בעצם את כל המדיין. ולשם כך, גדעון בעצם, מה שהוא צריך לעשות זה לעשות עיקוף. הוא מגיע עם שבט המנשה שלו מכאן, והוא מגיע עם השבטים הצפוניים מכאן, והם רודפים אחרי מדיין קדימה, מזרחה. ולכן מה שהוא אומר להם על אותו וללות אפרים מבציר אביעזר, בעצם הוא מבין שטקטית מי שניצח את הקרב הראשון לא עשה כאן הרבה. ולכן יש בזה אמת.
אבל היפה פה זה באמת הפוליטיקה, ואם אנחנו, אני כבר אגיע לנושא של השיעור הפעם, האם בעצם ספר שופטים נותן רמז לספר מלכים? כלומר, הרי יש לנו בספר שופטים כל הזמן תפוח לוהט, יש לנו כל הזמן משהו שיציק לנו, עוד לא יציק לנו עד עכשיו, אבל הוא יציק לנו בחלק השני של הספר. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. כלומר, כל הספר בנוי בעצם על זה שאין לנו מלוכה. יש לנו רק שופטים. היה לנו את ברק, היה לנו את אהוד, היה לנו זה, הכל נחמד מאוד. השאלה היא האם מלך זה טוב או רע. אנחנו, אפרופו, יוצאים מפרשת שופטים, כן, כולם מכירים את המצווה החריגה מאוד בכל התורה כולה, שום תשים עליך מלך, ככל באמרת, שים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, הרמב״ם כידוע מונה את זה כמצוות מלוכה, אבל אנשים כאלה ואחרים מפרשי חז"ל, באו וראו במלך דבר רע, ולא המציאו את הגלגל, הרי אנחנו קוראים את שמואל א' פרק ח' ורואים כשהעם מבקש מלך, ושמואל כל כך כועס עליהם ומאיים עליהם, שהוא ייקח לכם את הילדים ויהפוך אותם לטבחים ולרקחות ולכו'. כך שבעצם, מה שפרשת המלך יש בה בעיה בסיסית. מצד אחד היא מצווה, ומצד שני היא בעיה. אז יש כאלה שאומרים שהיא מצווה, והבעיה היא זה רק שמנסים לחכות את ככל הגויים. זו גישה אחת. הברבנל, שהיה כידוע שר אוצר בפורטוגל ובספרד, וחי על התפר של הגירוש של 1492 ו-1497, ושנה, הוא הגיע לטוף, הוא הגיע להיות שר של גדול במלחמות, והוא באמת ראה את כל השלטון המושחת, כמה פרדיננד ואיזבל המושחתים, כמה המלך פורטוגל מושחתים, וכמה אתה יכול להיות האדם הכי יעיל בממלכה, וזה לא עוזר לך ביום פקודה. ולכן הברבנל, כמו מקיאוולי, אצל אומות העולם, בא וטוען שבעצם כל הרעיון של מלוכה הוא רעיון רע. ספר שופטים בוודאי בסופו, הרי יאמר לנו שבימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה, כלומר, אם רק תרצו את המלך, הכל יהיה טוב. אם היה לנו רק זכים למלך, הבעיה של ספר שופטים, זה שעם ישראל מתחלק בעצם לפרובינציות, מתחלק לשבטים, ואין לנו כאן מישהו שיאכוף את כולם. אבל יש לנו גדעון, וגדעון הוא בעצם, אם חיפשנו לכל נביא, או לכל שופט, איזשהו משהו מיוחד, אז לדבורה היה לנו בעצם את השירה, שזה מייחד אותה. לשמשון יהיה לנו את שמשון. לאהוד יהיה לנו את היצירתיות שהוא חושב מחוץ לקופסה. מה שמייחד את גדעון זה בעצם שהוא כאילו מלך. הוא גם הצניח לקחת את עצמו בידיים, כבר אני אדמה אותו לדוד. דוד המלך, גם שאול, גם דוד וגם גדעון, כולם הצעירים במשפחה. גם דוד מגיע כאנדרדוג, כיצור הססן, כן, אליאב, אחיו, רוצה להוציא אותו בכלל. מי בחר בך? והוא מצניח לבוא ולהיבחר ולהוכיח את עצמו כמלך טוב. גם שאול הוא מאוד הססן, הוא מאוד ענב, ובסופו של דבר הוא מתחפה, אבל בסופו של דבר הוא לא מלך טוב כי הוא הפר את עצת השם, אבל הוא בסופו של דבר מלך. זה בדיוק מה שגדעון. גדעון התחיל כדמות מאוד חלשה, כדמות שחיה בצל אבא שלו, ופתאום האיש מוכיח שהוא ראוי למלוכה, אז הוא באמת אומר להם, בידכם, אני חוזר לציטוט, נתן אלוקים את שרי מדיין, את עורב ואת זאב, ומה? יכולתי לעשות ככם, אז רפתה רוחם מעליו בדברו הדבר הזה. ויבוא גדעון הירדנה, עובר הוא ו-300 האיש אשר איתו, עייפים ורודפים. כלומר, גדעון מבין שאם לא תפסנו את מעברות הירדן, לא עשינו בעצם כלום, ויאמר לאנשי סוכות, תנו נא ככרות לחם לעם אשר ברגלי, כי עייפים הם, ואנוכי רודף, אחרי זבח וצלמונה מלכי מדיין. ויאמר שרי מסוכות, אחף זבח וצלמונה אתה בידיך, כי ניתן לצבעך לחם. כלומר, בעצם, יש לי קצת בעיה כשאני קורא פרקים כאלה, זה מזכיר לי מאוד את דוד המלך, באותו פרק על נבל הכרמלי. דוד מגיע אל נבל הכרמלי ושולח את העבדים שלו, והם באים אל נבל ואומרים לו, תקשיב, אתה חייב לנו, אתה עושה את ראשית הגרס, תביא לנו איזשהו... אנחנו נתנו לך איזושהי הגנה, אתה חייב לנו אוכל או כסף או משהו מעין זה.
ואז כשילדים לומדים את זה בגן, אז זה מאוד נחמד, כי ההזדהות עם דוד היא מוחלטת, וברור שמה שדוד אומר הוא, הוא צודק, וברור שנבל הוא דמות רעה, וברור שאביגיל היא צדקת שנשויה לאיזה מחשף, ואז בעצם אתה מסתכל על הטענה ואומר דוד צודק, אבל כשאתה בודק את זה קצת לעומק, יש מקום רב לשאול, זה לא הנושא שלנו, אז אני לא אשאל את זה עכשיו, מה הטענה? מי ביקש מכם? מי מינה אתכם? נניח שנתתם לו פרוטקשן ועשיתם לו כל מיני שמירות כאלה ואחרות, הוא לא מינה אתכם, לא ביקש אתכם, מה הטענה בכלל? למה אתם רוצים ממנו משהו? וזה בעצם השאלה שגם צריכה לצוף פה. גדעון מגיע לאנשי סוכות, ואנשי סוכות לא מסכימים עם גדעון, ולא רוצים לתת לו באמת שום עזרה, וגדעון בעצם מאוד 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 כועס עליהם, וכמה שהוא הסתדר פוליטית עם אפרים, הוא מאוד מאוד קשה כלפי סוכות, ואחר כך כלפי פנואל, עוד יותר. אפשר להסתכל על זה, למה באמת הוא מסתדר עם אפרים, ולמה הוא לא כועס על סוכות ופנואל? כי אפרים בעצם הייתה להם עודף מוטיבציה. זה כמו אותו חייל שאתה מגייס אותו לגולני והוא רוצה רק להיות טייס, או אתה מגייס אותו לשריון, הוא רק רוצה להיות בגולני. זה טוב, כל מפקד בצהל רוצה שיהיה לו אנשים שהכי רוצים לבוא ולהתנדב ולהתקדם. אבל כשיש לך אנשים כמו סוכות ופנואל, שהם רוצים לפרוש ברגע השיא, בעצם הכל או לא כלום, אם אנחנו לא באים ומנצחים עכשיו את מדיין, לא עשינו כלום, אז בעצם גדעון מאוד מאוד כועס עליהם. זה דבר אחד. אפשר לבוא ולראות בזה בעצם התקדמות נוספת של גדעון, שהופך בעצם לאיזשהו מחנך קשוח. הוא כבר לא רק מצביא, הוא לא רק מנהל קרב, הוא בעצם יודע להתעסק גם עם אנשים מתוך הנרדות בהם, הוא הופך למלך לכל דבר. הוא עוד מעט יחנך את הבן שלו, זה גם הוא יצליח בדבר הזה. בכל אופן, כך או כך, גדעון בא ואומר להם, תנו לנו לחם, והם לא מסכימים. ואני חוזר לפסוק ו', ויאמר שרי סוכות, החף, זבח וצלמונה, אתה בידיך כי ניתן לצבחה לחם. אפשר מאוד להבין את הטענה שלהם. באמת, הפחד, הרי זבח וצלמונה חיים בעבר הירדן. וסוכות חיים בעבר הירדן, גדעון יעשה את הקרב שלו, או ינצח או לא ינצח, אנחנו חכמים גדולים היום, אבל בזמן אמת הם לא יכולים לדעת שהוא ינצח. והם יצטרכו להסתדר בעבר הירדן עם הצבא שלו. וגדעון מאוד כועס עליהם, ויאמר גדעון, לכן בתת השם את זבח וצלמונה בידי, ותשתי את בשרכם, את קוצי המדבר ואת הברקנים. כן, מעניין שיש במילה סוכות, מי שמסתכל בתנ״ך, ימצא פסוק שמדבר על קוצים במשמעות של סוכו, של שיחים. לשיחים בעיניכם, אם אתם לא תורישו את יושבי הכנעני, אז הקדוש ברוך הוא בא ואומר שהם יהיו לשיחים בעיניכם ולצידים, הם יפריעו לכם. מה זה שיחים? שיחים זה קוצים. והמילה שיחים והמילה סוכות היא מילה מאוד דומה. יש כאן איזשהו משחק מילים מעניין, שגדעון בא ואומר, אני הודע אתכם בקוצי המדבר ואת הברקנים, כן, איזה מין סוג של עונש זה, ובעצם הוא משחק עם המילה סוכות. הרי סוכות זה יכול להיות דבר כל כך נחמד, והיא בשלם סוכו, יעקב בא סוכותה, חג הסוכות, הצילה די מאמנותה, כל הרעיון הזה זה אגב אותו מקום. וגדעון בא ומשתמש במילה סוכות כאילו בצד השלילי של המילה. זה יכול להיות סיכים, שיחים, זה יכול להיות משהו דוקרני, זה יכול להיות משהו רע. ויען משם פנואל, וידבר עליהם כזאת, ויענו אותו אנשי פנואל כאשר ענו אנשי סוכות. כן, אז לכאורה הם אותו דבר, הם עושים מרידה זוטה. ויאמר, גם לאנשי פנואל אמור, בשובי בשלום את תוצאת המגדל הזה. גם גדעון וגם הבן שלו, אבימלך, אוהבי חובבי מגדלים. יש כאן דבר מוזר. הוא רוצה להחמיר את הענישה, אנחנו יכולים להבין את זה, זה מלך. הפעם הראשונה שמישהו מצפצף עליו, הוא אומר, אני ארביץ לך, אני אשתמש בכוח השיטור שלי, בכל זאת אני מלך, כן? אבל בפעם השנייה, גדעון בא ואומר,
לאנשי סוכות, לאנשי פנואל. הוא בא ואומר לאנשי פנואל, אני פשוט לרגע חרדתי שאתם לא רואים אותי, אז אני מבין שכן, כן, כולם בסדר. הוא בא ואומר לאנשי פנואל, אני אחמיר את האנישה, אני לא מוכן שיהיה לי כאן מרד בתוך כדי הקרב, זה גם באמת, אתם יודעים שמרד באמצע קרב נחשב כבגידה, יש לזה עבירת אנישה הרבה יותר חמורה מאשר חייל שלא מתגייס, אז הוא אומר להם, אני אתוץ את המגדל הזה, ושוב אני אגיע למגדלים כשנדבר על בנו, על אבי מלך. וזבח בצלמונה בקרקור, ומחניהם עמם כ-15,000 כל הנותרים מכל מחנה בני קדם, והנופלים 120,000 איש שולף חרב. אז מי שרוצה להסתכל על הכוס המלאה, יבוא ויאמר, 120,000 איש, נהדר, כן, זה בעצם 8/9 מהצבא, 11%, רק 15,000 נותרו. אבל תחשבו ש-15,000 איש זה הרבה, הרבה, הרבה יותר מהצבא של גדעון. גם הצבא הביניים שלו, אמנם היה בהתחלה 32,000 איש, אבל ירד ל-10,000 איש. כלומר, גדעון נשאר לנו פה עם 300 איש, או 10,000 איש, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מצמצם את הצבא, ומולם יש 15,000 איש, מישהו כאן התרשל בשמירה. איך בורחים לך כל כך הרבה אנשים לצד מזרח? 3 פעמים בספר שופטים תופסים את מעברות הירדן. הפעם הראשונה, אהוד בן גרה, כאשר הוא הורג את עגלון מלך מואב, הוא נס לצד מערב ואומר להם, תתפסו את מעברות הירדן ותנצחו בעצם ככה את מואב. הפעם השנייה היא אצלנו, הפעם השלישית תהיה אצל יפתח. בסופו של דבר מתברר שהקרב לא היה כל כך טוב. מכל הניצחון הגדול, אמנם יפה מאוד, אבל 15,000 איש באים ונשארים. והיה על גדעון דרך השכונה באוהלים, מקדם לנובח וגבהה, זה ממש לתוך ממלכת ירדן, צפונה מאמן של ימינו, ויח את המחנה, והמחנה היה בטח. המדיינים, אגב, המדיינים זה עם שתמיד ישן באוהלים, והמדיינים, גם פה, הם שכוני באוהלים. כלומר, איך הפסוק מתאר אותם? כשהם לא בתוך המחנה, איך המחנה שלהם נראה? כמו אוהל. עוד נקודה מעניינת היא שדיברנו קודם על הקשר שבין דוד, בין שאול ובין גדעון, כאמורים להיות מלכים. אבל מי שמסתכל, רואה שגם שלושתם היו צריכים להתמודד עם עמלק. עמלק במובן לא של העם עמלק, אלא עמלק במובן של הנוודים. אני יוצא מנקודת הנחה, שאני לא ארחיב אותה כעת, אבל אמרתי אותה כבר, ואני ארחיב אותה בפעם אחרת כשנדבר על עמלק. עמלק הוא שבט של נוודים, שהוא בא ותוקף, אין לו טריטוריה, אין לו סיבה לתקוף את עם ישראל, הוא בא ומחריט את עם ישראל בלי שום סיבה, סתם כי בא לו, כי הוא רוצה להציג. שאול, המלחמה הראשונה שלו, שמואל א', בפרק תתוו, לא המלחמה הראשונה, סליחה, אבל המלחמה העיקרית שבה הוא נבחן היא מלחמה בעמלק. הוא צריך לבוא ולהוכיח את עצמו שהוא מנצח את האנשים האלה. אחר כך הם יציקו עוד הרבה אחריו בגלל ששאול לא עומד בזה. החפץ להרשם בעולות וזבחים וכולי, הוא מחיה את הגג, ובזה בעצם לא עומד במשימה. אבל לצורך העניין לא משנה אם הוא עמד או לא עמד, שאול נלחם בעמלק. דוד בהתחלה הוא בעצם מנהל מעין איזשהו מלחמות כנופיות כאלה. הוא לוקח אליו כל איש מצוק אל המדבר, הוא בורח מפני שאול, ולוקח אליו כל מיני אנשים מסכנים, ומנהלים כך וכך, וכל פעם שאול רודף אחריו. ואז בשמואל א' פרק למד, דוד עובר איזושהי מטמורפוזה, הוא עובר איזשהו שינוי שמכשיר אותו למלוכה. דוד נלחם שם בפרק למד בציקלג בעמלק. ודוד נלחם בעמלק, ובסופו של דבר הוא מנצח, ואז הוא מתחזק, ומשם והלאה בעצם יש לנו רק את הקרב שבו שאול נפטר, בפרק למד א', ותחילת ספר שמואל ב', דוד כבר מנהל מלחמה כמלך.
אז גם גדעון פה אצלנו, נלחם בעצם, אמנם לא בעמלק, אבל דומה, בנוודים. כנראה שיש משהו במלחמה בנוודים, כדי להוכיח האם אתה מסוגל להיות מלך. עכשיו שאנחנו יכולים היום להבין את זה במצב שאנחנו נמצאים במשהו כמו 20 שנה האחרונות, שבעצם נלחמנו מלחמות עם ירדן וסוריה ומצרים, ואת כל המלחמות האלה צלחנו, אבל ב-20 שנה בערך האחרונות, מי שמטריד את מנוחותינו זה משהו כמו חיזבאללה, זה משהו כמו פיגועי טרור, זה משהו שהוא לא, זה משהו כמו מלחמת גרילה, זה לא משהו רשמי, אלא איזשהו סוג של מלחמה שמאוד מאוד מעייפת אותנו, כי זה לא עם. ומי שמצליח להילחם באנשים כאלה, מי שמצליח להילחם בטרור, מי שמצליח להילחם בחיזבאללה, מי שמצליח לכבוש לא רק מדינות, שזה יותר פשוט, אלא גם לוחמים, מלחמת גרילה, שזה היום המאבק העולמי של הטרור, הוא זוכה בעצם למלוך. ואולי זה מה שנבחן בו גם דוד, גם שאול, שניהם בעמלק, וגם גדעון במלחמה ביושבי בשכוניה באוהלים, כמו שכתוב בפסוק י' א'. בכל מקרה, המחנה היה בטח, הם לא למדו מהניסיון, והם בינוסו זבח וצלמונה, וירדוף אחריהם, גדעון, וילכוד את שני מלכי מדיין, את זבח וצלמונה, וכל המחנה החריד. וישוב גדעון בן יואש מן המלחמה מלמעלה החרס. קודם אמרתי שיש לנו מאבק סמוי בין מנשה לבין אפרים. אפרים כועס למה לא באו וקראו לי למלחמה, יכולתי להשתלב טוב. אבל בסופו של דבר, מי מנצח במלחמה? קצת דומה לעיקה שאול באלפה ודוד ברבבותיו. אפרים בא ועשה את כל המלחמה הגדולה, בעצם בגללו, בגלל הכמות של החיילים האפרים, יכול היה גדעון לרדוף למזרח ולעשות מלחמה במזרח. אבל מי זכה בשני המלכים, שזה הביג מני, כן, של המלחמה, הכסף הגדול שמונח על השולחן, בכל זאת מנשה. כך שגדעון במובן הזה יוצא מרוויח מהמלחמה, ובמלחמה הזאת בין מנשה לבין אפרים, גדעון כביכול מחזיר את הכבוד האבוד של השבט שלו. וישב גדעון בן יואש מן המלחמה, מלמעלה החרס, וילכוד נער מאנשי סוכות, וישלהו ויכתוב אליו את שרי סוכות ואת זקניה, 77 איש. כן, אז הוא מחפש את הזקנים, ויבוא אל אנשי סוכות, ויאמר, הנה זבח וצלמונה, אשר חרפתם אותי למור, אחף זבח וצלמונה אתה בידיך, כי ניתן לאנשיך יפים לכם. כלומר, בעצם כל פעם שאתה בא ומהמר, אתה צריך לדעת תמיד שזה שני צדדים. אנשי סוכות אמרנו שבצדק מסוים, מפחדים מזבח וצלמונה, והם לא רוצים להתמודד איתם כאשר באמת גדעון יחזור למערב ארץ ישראל. וזבח וצלמונה יישארו אצלם, אבל גדעון הצליח. עכשיו גדעון ויקח את זקני העיר ואת קוצי המדבר ואת הברקנים, ויודע בהם את אנשי סוכות. כבר דיברתי קודם על הסיכים והשיחים מול הקוצים, כן, מול סוכות, לשון לאופן ללשון. ואת מגדל פנואל נטץ, ויהרוג את אנשי העיר. כן, זה גם, אנחנו יוצאים מפרשת שופטים, יש לנו שם את עיר הנידחת, שלוקחים את כל שללה ואת כולה, והורגים את כל אנשי העיר, ואנחנו יודעים שחזל באו וצמצמו גם שם, גם את בן צורר ומורה, שנגיע לה בפרשה הבאה, וטענו בתורה שבעל פה שבעצם לא היה ולא עתיד להיות, אלא דרוש וקבל שכר. חזל נתנו כל מיני קריטריונים לא אפשריים לקיים את עיר הנידחת. צריך למשל, לפי חזל, שלא תהיה מזוזה בכל העיר. אם יש מזוזה אחת, שם השם, אתה לא יכול לשרוף את העיר, שורף שמות, ולכן לא מקיימים. נעזוב את עיר הנידחת, נחזור אלינו, למה הוא הורג את כל אנשי העיר? איזה מין עונש זה, בכל זאת, להקות כמלך, מלך פורץ גדר, מלך יכול להקות, הכל טוב, אבל למה להרוג את כל אנשי העיר? אז אין לי בעיה הלכתית עם זה, זה בא מתוך דין המלך. באמת, גדעון תופס את עצמו כמלך, זה טוב, ומלך יכול להרוג אפילו, זו הלכה. אגב, אפרופו, אני רק אסתה רגע מהנושא, אנחנו הרבה מאוד דנים היום
במשפט מה יקרה כשיבוא המשיח ותקום הסנהדרין, וכמה אנחנו תופסים את בתי המשפט כערכאות, ואת כל המשפט החילוני, האזרחי, כבעייתי. אבל, צריך לדעת שזה נכון, שיש דין תורה שונה כתפיסה מהדין האזרחי, אבל יש את משפט המלך. ומשפט המלך, הרי אם אנחנו נבוא ונעמיד לדין, למשל, רוצחים, כמעט אין רוצח שיהיה לו עדים והתראה ונוכל להרשיע אותו. ובצורה הזאת בעצם אנחנו נרבה רוצחים ואנחנו נגרום לאנרכיה. הפתרון שנותנים הראשונים, הר"ן בדרשות שלו, גם הרמב״ם, זה בעצם משפט המלך. זה משפט תחליפי, שנכון שדין תורה שמסמל את הדין האלוקי אומר שצריך רק שני עדים, שצריך התראה, שאי אפשר לעשות את זה בכך וכך וכך. אבל יש לו תחליף. המלך, הרב קוק טען שגם הדמוקרטיה היא בעצם תחליף למלוכה, יכול להחליט מכוח העם או מכוח המלך, שנכון שהרוצח זה וזה וזה לא עומד בקריטריונים של דין תורה, אבל מותר לו למלך להרוג אותו כדי לאפשר את העניין הציבורי. אחרת באמת איש את רעהו חיים בלעו. אז אם נחזור לעניין שלנו, את מגדל פנואל נטץ ויהרוג את אנשי העיר, אפשר לבוא ולומר שזה דין מלך. אבל צריך כדאי לשים לב שגדעון לא אמר להם שהוא יהרוג אותם. תחזרו רגע לפסוק ט', אני קורא אותו שוב. ויאמר גם לאנשי פנואל אמור, בשובי ושלום, אתוץ את המגדל הזה. אני רק אוריד את המגדל. למה הוא הרג את כל אנשי העיר? כנראה שמתחילה לו מרידה אמיתית. כלומר, פנואל היא באמת עיר קשה בהרבה מסוכות. את סוכות היה לו מאוד נחמד לבוא ולהוריד בצורה די פשוטה, לבוא ולידע אותם קצת, אבל כאשר הוא מגיע לפנואל, הוא כנראה נתקל באמת בלוחמה אולי, הם מתכנסים למגדל כאיזשהו מצדה, צריך לזכור שהבן שלו יהרג מפלח שיזרקו עליו מהמגדל, יכול להיות שהם זורקים חיצים, יכול להיות שהם מאיימים, כן, גדעון יכול להיות נחמד, יכול להיות אנושי, כל זמן שלא מאיימים על הצבא שלו, אבל חבל שאנשי פנואל יבואו ויגדעו בצבא של גדעון, כאשר מדובר במלחמת אחים, ולכן הוא מגיב מאוד חזק, והוא לא רק נוטץ את המגדל הזה, הוא צריך להרוג את אנשי העיר. ויאמר אל זבח ואת צלמונה, איפה האנשים אשר הרגתם בתבור, ויאמרו כמוך כמוהם אחד כתואר בני המלך. כלומר, אנחנו כבר אמרנו פעמים רבות ש... בעצם אין מוקדם ומאוחר בתנ"ך, כאן מסתתר, פתאום נגלה לנו הרקע לכל הסיפור של גדעון, שגדעון שלח, ראינו את זה כבר בפרק ו' עוד לפני המלחמה, הוא שלח אל השליחים, אל שבטי הצפון כדי לקרוא להם למלחמה, והוא לא יודע אם השליחים הגיעו, כי האנשים האלה נתפסו, אם אתם זוכרים, אמרנו שהוא בהתחלה משתמש במעגל הקרוב, הוא שולח את בני המשפחה, אחר כך הוא מרחיב את זה למנשה. אחר כך הוא מביא שבטים אחרים. ואי אפשר לדעת האם באמת המשימה צלחה, וזו הסיבה שממש עובר לתחילת המלחמה. למרות שכבר היו לו ניסים, והוא יודע שהקדוש ברוך הוא בחר בו, הוא עדיין מבקש את הסיפור הזה עם הגיזות פעמיים, כי הוא באמת רוצה לדעת האם אני יכול להגיע לקרב כאשר התאום צלח. יכול להיות שקראתי לשבטי הצפון ולא הגיעו, כי השליחים נהרגו בדרך. ואז באמת אמרנו שזה הרקע שמופיע פה לכל הסיפור הזה. מה שאנחנו נרצה לבוא ולומר עכשיו יהיה משהו קצת אחר. אני רק אקרא עוד כמה פסוקים ותכף אני אסביר. ויאמר אל זבח ואל צלמונה, איפה האנשים אשר הרגתם בתבור? ויאמרו כמוך כמוהם אחד כתואר בני המלך. כלומר, הם עונים לו, לא כל כך ברורה מה התשובה, אבל הם עונים לו, מדובר היו באנשים בכירים כמוך, ותשימו לב שכבר זבח וצלמונה, מלכים, מלכי גויים, מכתירים את גדעון כמלך. הם אומרים לו, אתה לא סתם בן אדם, אתה בשבילנו מלך. עכשיו צריך לשים לב לעוד נקודה. אף פעם בפרק הזה לא כתוב שגדעון מלך. תמיד מדברים על יד, מדברים בעקיפין. המילה מלוכה היא מילה גסה בספר שופטים.
היא תגיע רק בספר, בחלק השני, שאין מלוכה, היא תגיע בספר מלכים, אחרי ספר מלכים אנחנו לא כל כך נחשוב שהמלוכה זה פתרון טוב. אבל בספר שופטים מדברים על המלוכה, מהצד, ולכן הם אומרים לו, תקשיב, אתה באמת ראוי למלוך, אנחנו ראינו קודם את הכושר הפוליטי שלו. ויאמר, ויאמר, אחי בני אמי הם, חי השם, לו חייתם אותם, לא הרגתי אתכם. עכשיו בואו נעיין רגע במה שגדעון אומר פה. יש כאן דבר מאוד מאוד מוזר. הרגע גדעון הכחיד עיר ואם בישראל, בגלל שהם לא מצייתים לו. עכשיו הוא נתקל באויבים האמיתיים שלו, במלאכים, ובעצם גדעון בא ואומר להם מה? אם לא הייתם הורגים את הקרובי משפחה שלי, יש מצב, יש סיכוי, שלא הייתי הורג אתכם. האם יעלה על הדעת שגדעון בא ומחיה את בני המשפחה שלו, זאת אומרת, לו היו חיים בני המשפחה שלו, היה בא ומחיה את האויבים שבגללם הוא יוצא לקרב, שבגללם הוא לוקח את כל המחנה הזה מזרחה ומסכן כאן הרבה מאוד חיילים, ומצד שני, את פנואל הוא הורג את כל אנשי העיר. משהו כאן מריח לנו לא טוב. נקרא לזה במילים מודרניות, הנפוטיזם, או הרצון למנות קרובי משפחה, או הצדדים הקצת שליליים במלוכה של גדעון, מתגלים לנו. בעצם עכשיו מתגלה לנו שאולי גדעון, הרי זו בעצם הבעיה הגדולה מאוד. בואו נסתכל עכשיו במצב הפוליטי שבה מדינת ישראל נמצאת. אני לא נכנס כמובן לשאלה האם ראש הממשלה צודק או לא צודק וכו'. אבל בעצם עולה השאלה, האם אתה יכול להאמין שכל החלטה שלו היא אובייקטיבית? או... וזו שאלה, האם ברגע שאני לא יכול להאמין שההחלטה האובייקטיבית הוא כבר הפסיד? כלומר, אני לא יכול לדעת שכשהוא בא וממנה כזה וכזה, או אומר לקורונה, כך טוב וכו', הוא לא בא ויוצא מנקודת מבט אישי. גדעון בא ומערער אצלנו את האמון בו, כי אולי עכשיו היה לנו בעצם מרדף גדול שלא נעשה לשם שמיים, והוא לא נעשה כדי להחריט את כל הצבא המדייני, ובעצם למגר את הגבול המזרחי מעטה ועל הרבה מאוד שנים, כמו שבאמת קורה. וכבר אמרנו שהגבול המזרחי הוא הגבול שממנו חודרים כל הזמן. עם ישראל נכנס משם, יש שם כל הזמן פלישות, ובעצם גדעון בא ושואל, כאילו בא ואומר, בוא ונסגור את הגבול הזה אחת ולתמיד. אבל עכשיו אתה בא ואומר לעצמך, רגע, רגע, רגע. וזאת למה? אולי עשית את זה בגלל שרצית נקמה אישית. זה מזכיר לי עוד מישהו. אני אפנה אתכם לגמרא בנדרים דף למד בית עמוד א'. הגמרא שואלת שם, מפני מה נענש אברהם ונשתעבדו בניו? כלומר, למה בעצם עם ישראל ירד למצרים? מני שאמרנו את זה כבר בפעם הקודמת, אני רוצה להרחיב את זה קצת יותר. הגמרא נותנת כל מיני תירוצים בכל מיני מסכתות. אני מדבר רק על השאלה שמופיעה בנדרים דף למד בית, והגמרא מתייחסת לזה שם. הגמרא עונה שלושה תירוצים. אני אקריא אותם ותשמעו, המילים פחות חשובות, הנוסח חשוב. אמר רבי אבאו, אמר רבי אלעזר. מפני מנה נענש אברהם אבינו, ונשתעבדו בניו למצרים 210 שנים, מפני שעשה אנגריה בתלמידי חכמים, שנאמר וירק את חליכיו ילידי ביתו. הגמרא הזאת, אני לא רוצה להיכנס לתירוץ הראשון, זה תירוץ קשה בפני עצמו, יש בו הרבה לדון בגישה החרדית או הלא חרדית לגבי גיוס בכלל בחורי הישיבות, כי לכאורה משמע מהגמרא שעצם הגיוס של בחורי הישיבות, כן, שהוא גייס אותם למלחמה בארבעת המלכים, היא הייתה הבעיה. אבל זה מאוד מעניין שהגמרא מבינה שהקשר בין ברית הבן הבדרים בפרק תתוו בבראשית, קשור בטבורו לפרק י' ד' בבראשית. מה מדובר בפרק י' ד' בבראשית? מלחמת ארבעת המלכים את החמישה. כלומר, בגלל שאברהם גייס 318 איש, מינימום שבמינימום, כן, הרי ראינו את זה אצל גדעון, אבל למה הוא גם אותם לפי הדעה הזאת הוא לא היה צריך לגייס? לכן נשתעבדו בניו 210 שנים. בסדר. ושמואל אמר,
מפני שיפריז על מידותיו של הקדוש ברוך הוא. כלומר, בעצם הבעיה של אברהם, של אברהם, מישהו יפריז על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, הוא לא האמין, שנאמר, במה ידע כי ירשנה. אברהם חסר אמונה. ורבי יוחנן אמר, שיפריש בני אדם מלהיכנס תחת כנפי השכינה, שנאמר, תן לי הנפש ורכוש כחלך. יש כאן, תקשיבו טוב למה אמר רבי יוחנן, פה אני חוזר על זה שוב, שיפריש בני אדם מלהיכנס תחת כנפי השכינה. גם רבי יוחנן, כמו רבי אבאו, מקשר את פרק תתוו ואת ברית בין הבתרים, שהעונש שלה, זה ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם, ועבדו מבינו אותם 400 שנה, למה? לפרק י' לארבעת המלכים את החמישה, אבל האשמה פה היא שהוא הפריש בני אדם מלהיכנס תחת כנפי השכינה. אברהם אבינו, המגייר הגדול, האיש שויקח את הנפש, את כל הנפש אשר עשו בחרן, הוא זה שיש עליו ביקורת, אני לא הייתי אומר את זה, חזל באו ואמרו, שרבי יוחנן מאשים אותו, שלו כאשר מלך סדום בא ומבקש ממנו שם, את תן לי הנפש והרכוש כך לך, אברהם אבינו, אנחנו תמיד הרי שופטים אותו לחיוב, הוא לא רוצה מחוט ועד שרוך נעל, ואם ניקח מכל אשר לך, הוא לא רוצה לגעת, אבל רבי יוחנן אומר לו, תקשיב, אם אתה יכולת לבוא, ואתה מנעת גרים מלהתגייר. אתה יכולת להציל אותם מסדום. צריך להבין לעומק את הטענה הזאת, כן? זה לא טענה פשוטה, זה טענה מחודשת, אבל היא נחה על משהו מאוד מאוד גדול. מי הוא בעצם מלך סדום? מי הוא אמרפל, כן? המנהיג שם. יש מהחוקרים שטוענים שאמרפל הוא חמורבי. אותו חמורבי הידוע מחוקי חמורבי. מחוקק. אנחנו יודעים שכשהרבה פעמים בשיעורי תנ״ך ובביקורת מקרא, באים ולומדים את חוקי חמורבי ודנים ביחס בינם, בין פרשת משפטים לבין חוקי חמורבי ובין חוקים כאלה ואחרים. בוא נחשוב שאברהם אבינו, התורה מעידה עליו, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו וידעו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אברהם אבינו יודע לחוקק. החוקים של אברהם אבינו טובים יותר מהחוקים של אמרפל, של חמורבי. ולו אברהם אבינו היה בא והיה תופס את המעמד שלו ברצינות, אברהם אבינו היה יכול להשליט את דרך השם לעשות צדקה ומשפט, לא רק על חניכיו ילידי ביתו, לא רק על הנפש אשר עשו בחרן. אברהם אבינו צריך להתחיל לבוא ולחשוב בגדול, הוא היה יכול לקחת את כל אנשי ארץ ישראל ולמלוך עליהם. בוא נסתכל, הרי הקדוש ברוך הוא בא ואומר לאברהם אבינו בתחילת פרשת לך לך, זה פרק י' ב' בבראשית, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? סנה עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, תסתכל, ואני תקיע את כל הארץ אשר אתה רואה לך את ננה. מתי אנחנו חושבים שהדבר הזה יתקיים? אנחנו אומרים, כי את כל הארץ הוא, הקדוש ברוך הוא מבטיח, אבל זה ייקח שנים, עוד אברהם מתגלגל למצרים, יעקב ובניו ירדו למצרים, עם ישראל יגלה, ובסופו של דבר יחזור, ואז הוא יקבל, וגם אז לא את כל הארץ. אבל יכול מאוד להיות שהקדוש ברוך הוא מדבר בנבואות הרבה יותר מיידיות. בפרק י' צריך להבין שמלחמת ארבעת המלכים את החמישה, זו מלחמת עולם. כל אומות העולם ממנים את אברהם למלך. מבחינתם הוא מלך כל כנען, כל האזור. וצריך לדעת, באותה תקופה אין אזור אחר. מלך האזור, מלך המלחמה הזה, הוא מלך כל הארץ. וזה אברהם אבינו. מה באמת אברהם אבינו? מה אנחנו היום חיים? אנחנו, יש לנו איזושהי שאיפה כזאת נחמדה, שהמשיח יבוא, וקודם כל הוא יסלק את הקורונה, כולנו נחזור למצב הרגיל, ואחר כך הוא באמת, מה נעשה כאן עם ערבי ישראל? אז הכל יסתדר, כן? קודם כל שיבוא המשיח, כל הבעיות שלנו ייפטרו. אבל באופן פשוט, כמובן יכול להיות שהקדוש ברוך הוא בחסדיו יעשה כל מיני דברים, והכל יסתדר. אבל באופן פשוט, כשאתה מקבל את כל הארץ, אתה מקבל שליטה על הרבה עמים שגרים פה. ובפשטות, לא כמו שהרב מאיר כהנא חשב,
בפשטות זה לא טרנספר, אתה לא בא וזורק את כל העמים מפה. בפשטות, אתה מקבל אותה עם כל היושבים שלה, ואם אתה זוכה, והעמים האלה לא מתכננים לגדרך פיגועים, אתה מחנך אותם בדרך השם, בדיוק כמו שאברהם, כולם הכירו בו. כולם ראו בו את המחנך, כולם ראו בו את המלך, וכולם באים ואומרים לו, קח אחריות, לקח את השבועים במלחמה, תחנך אותם. אבל אברהם אבינו, שוב, זו טענה חזקה והיא לא מתאימה לאופי הבסיסי של אברהם, איש החסד והגדול, אבל ככה הגמרא עצמה אומרת, כך אומר רבי יוחנן. אברהם אבינו בעצם מסרב לבוא ולקחת אחריות. כשאברהם אבינו יבוא ויאמר אחר כך, אנוכי עפר ואפר, אולי כדאי שנחשוב ברוח הדברים קצת פחות להתלהב מהענווה הגדולה של אברהם, שהיא כמובן נושא אחר ומקביל. אבל, ונבוא ונאמר, שאברהם אבינו במקום להיות עפר ואפר, יכול היה להיות מישהו משמעותי. ואברהם אבינו בא ועושה איזה ראש קטן כזה. המלחמה היא מלחמה מאוד מסוכנת. הרי מדובר כאן במלחמת עולם. אברהם אבינו לוקח אנשים, והוא באמת אומר לעצמו, מה הצדקה לסכן את האנשים האלה? בוא נשחרר אותם, שיקח אותם אמרפל חזרה. אבל אם אברהם אבינו תופס את המלחמה שלו כמלחמה שהוא באמת מגשים את כל המלוכה לארץ ישראל, ולא מתעסק בקטנות שהוא בא להציל את לוט ואת בן אחי, אז הוא רואה אותה כמלחמה חשובה, אז הוא באמת היה צריך לבוא בראש גדול ולא לברוח לאחריות. והביקורת הקשה של רבי יוחנן כלפי המלוכה של אברהם אבינו היא ביקורת מאוד קשה, אתה ברחת מאחריות. עכשיו אנחנו נחזור ונסגור את המעגל. כמה וכמה פעמים בשיעורים האחרונים ראינו את הדימוי בין גדעון לבין אברהם אבינו. כל כך דומה, מילים דומות, שימושים בדברים דומים, ה-300 חניכים או ה-318, הקרב שחזל באים ורואים את אברהם ואליעזר שעושה אותם מול גדעון ונערו. גם גדעון מציעים לו למשול, מציעים לו לנצח כאן, והמלחמה הזאת היא מלחמה חשובה. וגדעון בעצם אולי רואה במלחמה הזאת לא מלחמה חשובה, אלא הצלת בן אחים. זה לא רע. יכול להיות שגדעון עשה את זה בתום לב, אבל נכנסו לו כאן שאיפות נקם פרטיות על סיפור שעשו למשפחה שלו. שוב, יכול להיות שגם כשאם האויב השמיד את בני המשפחה שלו, שהם מפקדים בכירים, יש הצדקה לבוא ולנקום בו. אני לא בא ודן לגופו שלי, אני רק בא ודן מהנקודה הפרטית הזאת של גדעון. באים ואומרים לך למשול, ואתה בורח מאחריות, ואתה לוקח את המלחמה הזאת לכיוון נורא פרטי, ולכיוון באמת של סגירת חשבונות קטנה, ויש כאן ביקורת. ויש כאן ביקורת על גדעון, ולכן זה בא ומעמיד לנו בכף מאוד שלילית את כל הסיפור הזה. ויאמר ליתר בחורו, קום הרוג אותם ולא שלף הנער חרבו, כי ירא כי עודנו נער. כן, יש כאן יתר בחורו, סתם כאנקדוטה מעניינת, אנחנו מתעסקים במדיין, יתרו, יתר, יתר בחורו, גם הוא במלחמה עם מדיין, קום הרוג אותם. כלומר, גדעון מנסה לחנך אותו שהנער יהרוג בעצם. אתה רוצה להיות מלך, בואו נלמד אותך להיות מלך, אתה צריך להרוג. לא שלף הנער חרבו, כי יריק יודן נער. ויאמר זה מחץ על מנה, לא נאה לנו שילד ייגע בנו. קום אתה ופגע בנו כי חייש גבורתו, ויקום גדעון ויהרוג את זבח וצמנה, ויקח את הסהרונים אשר בצברי גמליהם. אני אגע כבר בשתי דקות שנותרו לנו, בנקודה שבה רציתי לסיים, עשיתי את רוב העניין, אני אסיים את זה בפעם הבאה, זה קשור גם להמשך הספר ולסיפור של אבימלך. ויאמר איש ישראל אל גדעון, משול בנו גם אתה, גם בנך, גם בן בנך, כי שורתנו מיד מדיין. שימו לב שוב, שלא אומרים לו תמלוך, אומרים לו תמשול. יש גרב והאדמו"ר הזקן שמסבירים מה ההבדל בין כי להשם המלוכה, הוא מושל בגוי, מה ההבדל בין ממשלה וממלוכה? לא אכנס פה לדרשנות, אני מדבר כאן על הלשון היא לא לשון של מלוכה, היא לשון דומה. אבל גם אתה, גם בנך, גם בן בנך, אנחנו שומעים את הירושה.
לא מצינו שהבן של של ברק מלאך, או שהבן של דבורה מלאך, או שהבן של אהוד בן גיורא מלאך. אנחנו פעם ראשונה מוצאים את השושלת שהיא מאוד חזקה, גם בכהונה, גם במנוחה. זו הרי הדבר שלא צריכים למשוך, אלא רק את המלך הראשון, כי השושלת מושלת בעצמה. אז אנחנו רואים שעם ישראל מתייחסים אליו. ויאמר להם גדעון, לא ימשול אני בכם, ולא ימשול בני בכם. השם ימשול בכם. אם אנחנו בגן, אנחנו מסתכלים על הפסוק הזה, ואנחנו גאים מאוד בגדעון. כן, חרב להשם ולגדעון. הכל הקדוש ברוך הוא, לא אני אמשול בכם, לא הבן שלי, תפסיקו לדבר פוליטיקה, אנחנו מדברים דת, אנחנו אוהבי תורה ומצוות. הקדוש ברוך הוא אינו. אבל לאור הדימוי לאברהם אבינו, נדמה שהשם ימשול בכם מבריחה מאחריות. אדם צריך לדעת מתי הוא לוקח את האחריות בידיים שלו, ומתי הקדוש ברוך הוא ימשול בכם. נותנים לך את המלוכה. הצלחת, אתה יודע לשלוט, אתה יודע לעשות סדר בסוכות ובפנואל, אתה יודע לבוא ולאמץ אליך פוליטית את אנשי איש אפרים, הצלחת. הצלחת במלחמה, הרגת מלאכים, יש לך יתר שאתה מחנך אותם, להיות מושל. ועדיין גדעון בורח מהמלוכה, בדיוק כמו שאברהם, זקנו, אותו אחד שנמשל עליו כל כך הרבה, ברח מהממשלה, ולא רצה, תן לי הנפש והרכוש כך לך, איזה ראש קטן. ויאמר עליהם גדעון, עכשיו תשימו לב מה קורה למלך שלא מממש את המנוחה שלו. למלך יש שלוש בעיות, קראנו את זה בפעם, בשבת. רק לא ירבה לו נשים, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד, ולא ירבה לו סוסים. ויאמר עליהם גדעון, אשאלה מכם שאלה, ותנו לי איש נזם שללו, כי נזמי זהב להם כי ישמעונים הם. מעניין מאוד הדימוי של ישמעאלים, אני אגע בזה בפעם הבאה. ויאמרו, נתון תיתן ויפרסו את השמלה וישליכו שם איש נזם שללו. גדעון אוסף פה איזשהו פסל, הוא רוצה לעשות איזשהו מונומנט לניצחון שלו, אבל הוא אוסף הרבה כסף וזהב. יכול מאוד להיות שהאספה הזאת היא לא טובה, לא ניגע בזה כרגע, הרי בפעם הבאה, היא גורמת לו בעצם להפוך את הכסף וזהב הזה לטרפים, לאפוד, לעבודה זרה. אז יש, הוא עובר כאן על כסף וזהב לא ירבה לו מאוד. ויהי משכן נזמי הזהב אשר שאל 1,700 זהב לבד מן הסערונים והנטיפות ובגדי הארגמן שעל מלכי מדיין ולבד מן הענקות אשר בצברי גמליאל. אבל בוא נדלג עוד 2-3 פסוקים. ולגדעון היה 70 בנים בפסוק למד יוצא רחוק, כי נשים רבות היו לו. אז כנראה שיש לו גם הרבה נשים ויש לו אפילו פילגש שיולדת לו את גם היא בן וישם את שמו אבי מלך. אגב, סתם מעניין איך הוא קורא לבן שלו. אבא שלי הוא מלך. כלומר, גדעון משחק בעצמו את המשחק. הוא מצד אחד לא מולך, אבל מצד שני מאוד רוצה למלוך. אז הוא מרבה לו נשים, הוא מרבה לו כסף וזהב, ואולי גם הוא ירבה לו סוסים באיזשהו הקרב הזה. כל הרעיון שהוא רוצה לגייס הרבה מאוד אנשי מלחמה, למרות שאמרו לו לגייס רק 300 איש, אולי זה איזשהו רצון להרבות סוס. סופו של דבר, המלוכה של גדעון, מלוכה פוטנציאלית, הייתה נשמעת לנו מאוד מאוד נחמדה, אבל גדעון כנראה חוטא הרבה יותר במלוכה ובצדדים השליליים שלה, מאשר אפשר לדון לכף זכות את המלוכה שלו. היה לנו כאן ניסיון פוטנציאלי להיות מלך, ראינו שהוא כמעט היה מלך, היה לו את התנאים, ואמרנו שאולי היה איזשהו גורם שלילי בזה שגדעון לא לקח את המלוכה. על כל פנים, כשאין מלך, אבי מלך יהיה העונש של מי שלא השכיל למנות לו מלך. וכאן אנחנו נעצור, תודה רבה, וניפגש בעזרת השם בפעם הבאה, בעוד שבוע, בשעה הרגילה. שבוע טוב לכולם. שבוע טוב.